שלושה גאדג'טים בשלוש דקות, גרסת קיץ, אמיתי, מה הבאת לנו? נתחיל עם הפיטביט, זה המוצר הזה. זה גאדג'ט חלוצי בטרנד שנקרא מחשוב לביש, והגאדג'ט הזה נועד לשפר את הכושר שלנו ולגרום לנו לעשות יותר כושר למעשה למהלך היום. ואיך זה עובד? מאוד פשוט, את הגאדג'ט הזה שמים בכיס, והוא מודד צעדים ומדרגות שטיפסת לאורך היום. בלחיצה עליו אפשר לראות כמה צעדים צעדת, מדרגות, קילומטראז' וקלוריות שנשרפו, כשהוא מודד, הוא מציב יעד יומי של 10,000 צעדים, וכשאתה מגיע לזה, הוא שמח וטוב לבב, וזה מגיע יחד עם אפליקציה, או למחשב, או לסמארטפון, טאבלט, שמבצעת ניטור של הפעילות שלך, ויש מין דשבורד כזה שמציג את זה בצורה נורא גרפית ונורא נעימה, שאפשר למדוד אחרי התקדמות היומית, אחרי מחזורי שינה, אחרי קלוריות אם אתה רוצה להוסיף לזה, ובעצם זה גורם לאנשים, לפי הצלחה של המוצר הזה, גורם לאנשים לעשות יותר כושר לאורך היום. למי זה מיועד? אוקיי, אז זה לא מיועד לספורטאים, כמו שחשבתי בהתחלה, להפך, זה מיועד לאנשים שעושים מעט ספורט, שלא מגיעים למכסה היומית של הצעדים שלהם, ורוצים בעצם להגביר את הנפח הכושר היומי שלהם. זה מגיע בשתי תצורות, הפיטביט 1, הקטן, ששמים אותו בכיס והוא נסתר, והפיטביט פלקס, שהוא בעצם צמיד, זה נמצא כאן המוצר, ועונדים אותו על היד למי שרוצה יותר to show off. ולסיום, כמה זה עולה? 529 שקלים, ובאג התחיל למכור את זה. בסדר, ונעבור לגאדג'ט הבא, שכבר למעשה הצגת אותו בחטף, זה הטאב 8 של סמסונג שהגיע לארץ. אז זה הטאב 8 באמת של סמסונג, אין הרבה מה להגיד עליו, בעיניי זה טאבלט טוב מאוד. אני חושב שהגודל של 8 אינץ' הוא הגודל הנכון. 7 קטן לי מדי, 9.7 גדול לי מדי, זה גודל נכון שאפשר להחזיק ביד ולהשתמש בו. הסיפור המעניין בטאבלט הזה הוא דווקא השירותים שבאים ביחד. סמסונג אמרה, המוצר עצמו לא מספיק, והוסיפו כל מיני שירותים נלווים בחינם. למשל? יש פה את הסמארט VOD, שזה אפליקציה של סרטים וסדרות, שניתן, שאתה מקבל אותה בחינם ברגע שקנית את המוצר לחצי שנה, ובנוסף יש את אפליקציית עברית של הספרים הדיגיטליים, שבתוכה יש ספרייה שלמה של כ-1,000 ספרים שאתה יכול להוריד. כל שבועיים ניתן להוריד ספר חדש, והוא שלך, אתה יכול לקרוא אותו, ובעיניי זה מנוע רציני, דחיפה רצינית למוצר, כל השירותים האלה. השאלה אם זה שווה את המחיר. כמה עולה? זה עולה 1,700 שקלים. כלומר, זה כבר יותר אפילו מאייפד מיני. זה יותר מאייפד מיני, וזו גרסה שאין לה חיבור 3G, זה רק Wi-Fi. ואתה אומר, וואלה, אולי אני אקנה בעצם טאבלט יותר זול, שעולה 1,000 שקלים, ואני אשלם על התוכן שאני רוצה בנפרד, וזה יהיה יותר כלכלי. שורה תחתונה? אני הייתי קונה את הטאבלט הזול. בסדר, ולסיכום נעבור למכשיר שיש פה של ZTE, שמה שמעניין בו זה המערכת הפעלה שמותקנת עליו. נכון, אז ZTE הסינית הוציאה טלפון שהוא פיירפוקס OS. זה לא אנדרואיד, זה לא אייפון, זה משהו חדש שאיתו פיירפוקס, מה שאנחנו מכירים הדפדפן, מנסה בעצם לצבור נתחי שוק. מה העיקרון המרכזי של מערכת הפעלה הזו? אז קודם כל זה טלפון זול שנועד לשווקים מתפתחים, לאנשים שידם אינה משגת, אבל הקטע הנוסף הוא שהם לא רוצים חנות אפליקציות. הם אומרים, הרשת היא חנות האפליקציות שלנו, ואיזשהו פיתוח של חברה ישראלית שנקראת Everything Me, ובוא נראה איך זה עובד. אתה מחפש איזשהו תחום עניין שלך, אתה ניגש לממשק המרכזי, מקיש מה שמעניין אותך, למשל, ברפאלי. למשל. למשל. והוא מסנן לך אפליקציות רלוונטיות מתוך הרשת ומציג אותן. וזה לא אותן אפליקציות אם הייתי מקיש עכשיו משהו אחר. והוא מעלה לך את ערוץ הסלאבס, ואתה יכול ללחוץ ולראות את התכנים הרלוונטיים לברפאלי באותה אפליקציה. הוא קצת איתי שם, הוא מתקשה להעלות את זה. כן, זה לא טלפון מאוד חזק, וגם המצלמה שלו די בינונית, אבל הקונספט הוא מאוד מעניין, ואפשר ככה לגלות תכנים חדשים. האם זה יצליח? קשה לי לראות. אנדרואיד יש מכשירים מאוד מאוד זולים כרגע בשוק, באותו תג מחיר שנותנים הרבה יותר, וברגע שכן צריך אפליקציה, בשביל משהו, ניווט, בשביל לחבר את הפיטביט או כל דבר כזה, אז הטלפון הזה נמצא באיזשהו חיסאון, ולכן אני לא רואה בדיוק איך הוא נכנס לשוק. טוב, נחכה ונראה. תודה, אמיתי. תודה.